יום, נלמד את היום יום של י"ט ניסן, שזה יהיה בשבת, בחג. אז הרבי כותב כמה וכמה דברים בקשר לשבת המיוחדת הזו. דבר ראשון, בלחד הודי, מוסיפים גם כן, וגם בשמחה וצהלה. אחרי דבר שני, בלילה, שנגיד את השלום עליכם, ואת אשת חיל, ואת המזמור לדוד, ואת הקטע של דהי סודתה, וגם את הקטע של ויתן לך, שזה במוצאי החג, כל אלה בשבת הזו אומרים בצינה, לא צריך לעשות, לא, זאת אומרת, לא בשירה וזמרה, בצינה, למה? כדי שהשבת לא, שהחג לא ייפגע, כי בחג אנחנו הרי לא אומרים לא וייתן לך בסוף החג, וגם לא אומרים שלום עליכם ולא אשת חיל ולא מזמור לדוד, אז לכן אנחנו אומרים את זה בצינה. דבר שני, הרבי כותב היום ביום יום, שפעם פירש האדמו"ר הרש"ב את המן השתנה. כלומר שהמן השתנה זה לא רק שאלה שהילד שואל מה השינויים של ליל הסדר, מה נשתנה הלילה הזה, הגלות נמשלה ללילה. אז כשאנחנו שואלים מה נשתנה הלילה הזה, הגלות הזו, האחרון מכל הלילות, כל הגלויות שקדמו לה, שבכל הלילות איננו מדבילים, לפי הנוסח של הרמב״ם, מה זה מדבילים? לשון מירוק וניקיון וטהרה. אפילו פעם אחת. לא נגמר המירוק בהם, כי הרי אחריהם היה גלות נוספת, אבל הלילה הזה שתי פעמים, המירוק הוא גם של הגוף וגם של הנפש, למה? כי אחרי הגלות הזו לא יהיה לנו גלויות נוספות, אז פה עכשיו אנחנו צריכים לנקות את הגלות עד הסוף. אחרי זה השאלה השנייה, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, היינו, כי גם אחרי הגלות, העבודה היא מצד הנפש האלוקית, מצד הביטול, מצד הנפש הבמית, חמץ וישות. זאת אומרת, בכל הלילות אנחנו אוכלים גם חמץ וגם מצה. מצה זה התבטלות וחמץ זה גאווה, ישות. אז יש לנו את שניהם. בלילה זה, אחרי הגלות האחרון, כולו מצה. הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא יעביר את רוח התומה מן הארץ, ואז לא יהיה לנו, העבודה שלנו תהיה רק בין טוב ליותר טוב. אחרי זה השאלה השלישית, שבכל הלילות אנחנו אוכלים שער ירקות, כל מי שמנקה את פניו המוריקות, בכל הגלויות, יש הרבה בחינת קינה, קינת סופרים, וכדומה, אבל הלילה זה, אחרי הגלות של הלילה האחרון, כולו מרור, הקינה הגדולה ביותר, תהיה מרום. למה? כמו שכתוב, כי צדיק נחווה מחופתו של חברו. כל צדיק יקנה למה החבר שלו השיג בגלות הזו יותר מה שהוא הצליח להשיג. והשאלה הרביעית, שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבים ומסובים, כל הגלויים שעל ידי הגלויות אוכלים מבחינת תענוג, אוכל מביא תענוג. יש התפשטות תענוג ותענוג עצמי, ויש מי שמגיע בעבודה להתפשטות התענוג, גם לתענוג עצמי. הלילה הזה, אחרי הגלות האחרון, כולנו מוסיבים שכל ישראל יגיעו לבחינת תענוג עצמי. כולם יגיע. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כולם ייהנו מהעבודת השם שלהם. אז בכל הגלויות זה היה תלוי לפי המעשים שלנו, אבל בגלות האחרון כולם יוכלו לנות מזה. זה מה שרבי כותב ב... היום יום בהלכה אנחנו הרי בספירת העומר, מה קורה לבן אדם בספירת העומר שהגיע הזמן לספירת העומר והוא לא יודע איזה ספירה היום, אז הוא יכול לשאול, אבל כששואל, העונה צריך להגיד לו
אתמול ספרנו, לא היום, כי ברגע שאנחנו ספרים את הספירה, אנחנו כבר לא נוכלים לברך באותו יום יותר את הספירת העומר. זה אחד הדברים. דבר שני, בן אדם לא ספר יום אחד, דילג על ספירה, אז הוא צריך לשמוע מהחזן את הספירה, ולצאת ידי חובה בברכה, ולספור בלי ברכה. אז, וכמובן עוד כמה וכמה הלכות שיש בנושא הזה, אבל שלנו נסתפק בזה. אנחנו בתפילה, אנחנו ביעלה ויבוא, אז הסברנו קצת אתמול למה בעצם מוסיפים את התפילה הזו. עכשיו ננסה קצת להבין אותה. אנחנו אומרים אלוקינו ואלוקי אבותינו, יעלה, מי יעלה? התעלה התפילה שלנו, שהתפללנו לקדוש ברוך הוא. ויבוא ותבוא לא רק שתעלה לשמיים, אלא גם תיכנס לתוך ההיכל של הקדוש ברוך הוא, שהמקטרים לא יעצרו אותה בדרך. ויגיע, ותגיע התפילה אל הקדוש ברוך הוא ממש, ויראה, ושהקדוש ברוך הוא ישים לב למה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, וירצה, ותקבל אצלנו התפילה לרצון, וישמע, שישמע בכל העולם שקיבלת את תפילתנו, ויפקד שזה יתמלא, שיושיע אותנו לא רק עכשיו אלא גם בעתיד, ויזכר שהקדוש ברוך יזכור אותנו לעולם, לפקוד אותנו תדיר בישועה ורחמים, זיכרוננו ופקדוננו. אז יש פה שמונה פעמים בקשות, יעלה ויבוא ויגיע ויראה, מרצה שמחר ונסביר למה יש את הדבר הזה. שיהיה לנו יום טוב, כל טוב, בשורות טובות.